תחת אשר עבדת את השם אלוקיך בשמחה ובטוב לבב. איזו היא עבודה שבשמחה ובטוב לבב, ואומר זו שירה. זאת אומרת, למה באים כל הקללות? כי לא שרים. מה זה עבודה שנקראת בשמחה ובטוב לבב? זה לשבת לשיר. כל גדולי ישראל, ענקי ישראל, חיברו שירים. יש חי חיבר שירים, בבא מאיר, בבדו, ברבי יצחק, בו הצליח, הרבה סלי. סלי גדולי ישראל, חיברו שירים. זאת אומרת שאין להם עבודה כזאת, אין להם לשיר. לכן, כשיש את ההזדמנויות לשיר, שירי שבת, שירי מוצאי שבת, מי שיכול לזכות, מתי שזוכים, זמירות הבוקר, תפילות שלנו, ברוך השם, הלל. עבודה כזאת, קוראים לה לשיר. זו עבודה שמגנה על האדם מכל הקללות, מכל הצרות של העולם הזה.